הלכה יקרים, אנחנו בעזרת השם ביום שני בערב אנחנו נספור 33 ימים לעומר וההלכה היא שביום הזה לא אומרים את החנון מהסיבה שאז הפסיקו תלמידי רבי עקיבא למות. יש בזוהר, לא בהלכה את העניין של פטירת רבי שמעון בר יוחאי, גם זה היה בלג בעומר. לא זו הסיבה שלא אומרים תחנון. הסיבה שמובאת בהלכה זה כי אז הפסיקו תלמידי רבי עקיבא למות. האמת היא שזו קושייה גדולה. מה פירוש שהם הפסיקו למות? נגמר החומר בעירה. אין, אין, מתו כולם. אז מה אתה אומר יפסיקו למות? אתה עושה עוד חגיגה על זה? אתה לא אומר תחנון? הסיבה היא... כך כתוב ברמה מפנו, שבעצם הגזרה הייתה גם על רבינו הקדוש, רבי עקיבא. ואותו הקדוש ברוך הוא השאיר כדי שיעמיד על התלמידים שאחד מהם הוא רבי שמעון בר יוחאי. זו הסיבה שאנחנו שמחים. לכאורה, די, מה? כל כולם מתו, מה אתה עוד רוצה? לא, היה עוד את רבי עקיבא. אז אנחנו בעזרת השם ביום שלישי, שני בלילה, נציין את העניין הזה שפסקו למות תלמידי רבי עקיבא. הקדוש ברוך הוא השאיר לנו את רבי עקיבא להעמיד את כל עולם התורה. כל התורה שיש לנו היום זה רבי עקיבא, כי הוא העמיד חמישה תלמידים, לפני כן היה העולם שומם, כך כתוב. ואחד מהם זה רבי שמעון בר יוחאי, ובמאמר המוסגר אני רוצה לציין שכשרבי עקיבא אמר לתלמידיו, שלי ושלכם, שלה על, על רחל, זאת אומרת שכל מה שיש לנו היום, כל הרמב״ם וכל המשניות וכל, כל מה, כל ארון הספרים שיש לנו, זה מרחל. היא נתנה לעולם את רבי עקיבא, רבי עקיבא הוא אבי כל התורה שבעל פה. אין לנו משהו אחר. רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה כידוע לכולנו האדם הגדול בענקים, תנא קדוש, אבל חוץ ממה שהיה תנא קדוש כמו שהיו עוד רבי יהודה, רבי טרפון, רבי מאיר, רבי המיוחד אצל רבי שמעון בר יוחאי שאנחנו שומעים ממנו בגמרא אומר רבי שמעון בר יוחאי יכולני לפטור את כל העולם כולו מן הדין יש דין בעולם, ואומר רבי שמעון, אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. ואם אלעזר בני איתי, אז אנחנו יכולים לפתור את כל העולם כולו מיום שנברא עד עכשיו. ואם יותם בן עוזיהו איתנו, אז אנחנו יכולים לפתור את כל העולם כולו מן הדין מיום שנברא העולם ועד היום האחרון. תחשבו טוב, זה כולל את האינטרנט. זה כולל את כל הדברים החמורים שיש בעולם. מה הפשט? מה רבי שמעון בר יוחאי אומר? אנחנו צריכים לדעת, רבי שמעון בר יוחאי, יש גמרא שהוא אומר, ראיתי בני עלייה והם מועטים. אם אלף הם, אני ובני מהם. אם מאה הם, אני ובני מהם. ואם שניים הם, אני ובני הם. שאל פעם רבי שרגא גרוסברד, כשהקימו את החינוך העצמאי, למה הוא לא המשיך הלאה? ואם זה אחד. אם שניים הם, אני ובני, ואם זה אחד. אמר רבי שרגא גרוסברד, אין דבר כזה אני בלי בני. אין דבר כזה אני בלי בני. יהודי כל החיים שלו זה החינוך של הדור הבא. יהודי מקדיש לזד הדבר הזה את כל מה שיש לו. את פרוסת הלחם האחרונה הוא ימכור כדי שלילד יהיה מלמד יותר טוב. אין דבר כזה אני בלי בני. אנחנו חיים בעולם משוגע. לא הקורונה, עוד הרבה קודם. עולם משוגע, עולם שהצעירים, העולם שייך לצעירים, בעולם שמסביבנו, אני מתכוון מי שלא זכה להיות בחינוך תורני, לא יודעים בכלל מה זה כבוד, בתי הספר זה מקום להעברת מידע, איפה לקום כשהרב נכנס, איפה לא... אין שום דבר כזה, אנחנו בשביל לחנך ילדים צריכים את הכבוד להורים, את הכבוד לרבנים. בשולחן ערוך יש שני סימנים על כבוד אב האם ועוד שני סימנים על כבוד רבו. למה? כי אם אין כבוד איך אפשר ללמוד? פעם אמר, פעם אמר, אמר לי רב אברום את אטיאס, את הוא דיין בבית הדין של הרב ניסים קרליץ, אז הוא אמר לי אתה יודע מי הבעל חיים הכי חכם שיש בעולם? הקוף הזה שנקרא אורנג אוטנג. זה מה שנקרא אצלנו, אני חושב, שימפנזה. אורנג אוטנג זה הקוף הכי, הבעל חיים הכי חכם שיש. דולפינים אתה יכול לאל... לאלף, פילים הם בעלי חיים חכמים, אבל הכי חכם מכולם זה האורנג אוטנג. עד כדי כך שבמשניות, במסכת... קיליים, כתוב בתפארת ישראל על המילה שיש בעל חיים שנקרא... שנקרא אה, אה, נו, זה שמחובר בטבור שלו לאדמה, ‫איך קוראים לו? ‫אדני השדה. ‫אז אה, ברבינו עובדיה מברטנורה ‫כתוב שזה בעל חיים ‫שמחובר בטבור שלו לאדמה, ‫זאת אומרת שהוא משהו כמו ‫בן צומח לחי. ‫אבל התפארת ישראל אומר... שהוא הקוף שנקרא אורנג אוטנג, שהוא כל כך חכם שיכולים לאלף אותו, שיהיה חוטב עצים ושואב מים, הוא יכול לשבת ליד שולחן, לאכול עם סכין ומזלג, ממש חכם גדול. אמר לי הרב אטיאס, אם ככה, אנחנו בני אדם, יש לנו 100 IQ, כמה יש ל... ממוצע, כן? 100 110. כמה יש לקוף הזה? אולי 50? טוב. אנחנו עם 100... עם 100 IQ, הגענו כבר עד הירח. הקוף הזה יש לו 50, למה הוא לא עשה לפחות רכבת? עזוב אותך רכבת, גלגל. שום דבר, אותו הקוף מבריאת העולם עד עכשיו. למה? אמר הרב אטיאס, פשוט מאוד, הם לא יכולים להעביר מידע מדור לדור. כלומר, הקוף לוקח את הבננה, הוא אוכל אותה, זורק את הקליפה, מאחרת הוא החליק על הקליפה, שבר את היד, אחרי חודשיים הוא קם ואז הוא כבר אוכל שוב בננה והוא מבין שלא נזרוק את זה לצד ימין אלא לצד שמאל, אבל אז הוא נופל בצד שמאל וככה זה לוקח לו חיים שלמים להבין שנזרוק את זה לפח ואז הוא מת. ומה עם הבן שלו? הוא מתחיל מההתחלה מה... מה עם הבננה. הבני אדם יכולים להעביר מידע, ואז מה קורה? ילד נכנס לבית ספר בגיל שש בגיל שלושים הוא יודע לבנות חללית. אומרים לו, תשמע, זה כל המידע שיש היום. תמשיך הלאה, הגענו עד הירח, תמשיך להגיע עד המאדים. אז מה רוצה הרב אטיאס להוציא מזה? שאנחנו, בני האדם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות להעביר מידע מדור לדור? למה? להעביר ששוקולד זה משמין? למה? התשובה היא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, את זה צריכים להעביר. ואני מסכים עם כל מילה שלו, רק אני רוצה להוסיף עוד מילה. מה באמת הסיבה שהקוף הזה לא יכול להעביר מידע מאבא לבן? התשובה היא פשוטה. אם בא אבא ואומר לבן, בוא תקשיב, כי יש לי כמה דברים מלמד אותך, והבן אומר לו, מי אתה בכלל? אתה קוף. אין אפשרות להעביר מידע בצורה כזאת. אם אין כבוד, אם אין הערכה, מה פתאום שאני אקשיב לך? מי אתה בכלל שתלמד אותי? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם שניים הם אני ובני, אין אני בלי בני. לצורך זה, צוותה התורה כבד את אביך ואת אמך, צוותה התורה על כבוד רבו, התורה מצווה, כיוון שבלי האווירה הזאת אי אפשר יהיה להעביר, אבל העיקר של החיים שלנו זה להעמיד את הדור הבא, את זה לימד אותנו רבי שמעון בר יוחאי. בא רבינו הקדוש מבגדד רבי יוסף חיים ושואל אבל באמת איך רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את העולם מן הדין? מה פירוש? הוא עשה מצוות אז אנחנו נרוויח? איך זה יעבוד? אומר, רבי... ועוד שאלה הוא שואל לבן יהוידע רבי יוסף חיים אם הוא יכול לפתור, שיפתור. כאילו, מה, אתה מספר לי שאתה יכול? מה, מה, אז תפתור, נו, מה? <laughs> לא צריך קורונה, לא צריך סרטן, לא צריך את כל הבתי חולים, נו, מה? אומר הבן יהודה, יש מחלוקת בגמרא, מה הדין שניים שעשו מלאכה בשבת? הדין הוא ששניים שעשו מלאכה בשבת פטורים. אסור, אבל פטור. שניים שעשו ביחד. מתי? אז רב החכמים סוברים וכך נפסק להלכה שהדין הזה נוהג כשאפשר כשכל אחד יעשה את המלאכה לבד. למשל, אני צריך לחפור בור. לחפור בור בשבת זה מלאכת חורש. אני יכול אבל לחפור את הבור לבד ועשיתי את זה יחד עם חבר אז שנינו פטורים. מה הדין אבל אם זה בור ששנינו לא יכולים כל אחד לבד צריך את שנינו ביחד בשביל זה לפי, במצב כזה אומרים חכמים, זה לא פתור, חייב. למה? זה אינו יכול וזה אינו יכול, חייב. רבי שמעון בר יוחאי סובר שבכל מקרה, שניים שעשו את המלאכה פתורים, גם אם כל אחד יכול לעשות את זה לבד וגם אם לא. עכשיו נוסיף מה אמר חז"ל. חז"ל אומרים שכשאדם מת לבית עולמו, קוברים את הגוף, הנשמה עולה לשמיים לתת דין וחשבון. מגיעה הנשמה, אומרים לה, למה עשית ככה וככה? עונה הנשמה, לא אני, הגוף. הנה, מאז שהגוף עזב אותי, אני פה רק עם מלאכים מדברת. לא לשון הרע, לא כלום. מביאים את הגוף, אומר הגוף, זה לא אני, זה הנשמה, מאז שהיא עזבה אותי, אני שוכב בקבר, הרימה אוכלת אותי, ואפילו אפשי אני לא עושה. כלום, כלום, ממש עניו משה רבינו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מלביש את שניהם ביחד, ונותן את העונש, מה שמגיע. אם ככה, אומר נשחי, הבן ישחי, יו הבן יהויודה, רבי יוסף חיים, אם ככה בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, אני הרי סובר ששניים שעשו את המלאכה, גם אם כל אחד לבד לא יכול לעשות, אז שניהם פטורים, נכון? אז יוצא שהגוף והנשמה זה שניים שעשו את העבירה ביחד, אבל כל אחד לבד לא יכול לעשות. אבל אני הרי סובר שגם במצב כזה פטור, אז יכול לי לפטור את כל העולם כולו מן הדין. נו, אז למה הוא לא פוטר? א', כי אין הלכה כמותו. אבל אומר רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר זה היום שלי יום פטירתי והיום פוסקים הלכה כמותי אני יכול אבל זה לא כדאי, אתה יודע למה? אומר הבן איש חי פשוט כי אם זה יהיה אז גם שכר לא נקבל כי גם המצוות זה שניים שעשו זה אינו יכול וזה אינו יכול אבל עשינו את זה ביחד ולפי רבי שמעון לא מגיע על זה שכר אז כבר עדיף את הגיהנום כדי שנקבל אחרי זה את הגן עדן כך מסביר רבנו ידע את מה אשר רבי שמעון בר יוחאי אומר. ומה שנוגע לנו, רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. רבי שמעון בר יוחאי לימד את העולם, את הזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי הגן ומגן על עם ישראל. תורתו מגינה עלינו עד היום הזה. רבי שמעון בר יוחאי עליו נאמר בזמר הזה, נעשה אדם, נאמר בעבורך. ואני רוצה לשאול, אתם יודעים איפה רבי שמעון בר יוחאי היה? במערה, 12 שנה הוא ישב במערה, מי ידע שהוא קיים בכלל? אז איך, איך הוא השפיע על העולם? וכאן כתוב, היסוד שכל אחד ואחד מאיתנו חייב לדעת כל הזמן. היי שבוע קוראים פרשת אמור. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמא בעמיו אסור לכהנים להיטמא אבל אומר רש"י אמור אל הכהנים בני אהרון בני אהרון ולא בנות אהרון ההלכה היא שלכהנת כן מותר לה להיות טמאה להיטמא למתים לכהן זכר אסור בני אהרון ולא בנות אהרון ככה לפי הפשט. אבל בעלי הדרוש אומרים שכאן כתוב יסוד גדול שכולנו צריכים לדעת כי הוא יסוד של כל החיים שלנו, החיים היהודיים. אתם יודעים רבותיי, האם התורה הקדושה שקיבלנו בהר סיני, המצוות שלה הגיוניות או לא? תגידו שכן, למה לא? ואני לא שואל על פרה אדומה, מצוות הרגילות, שבת וזה, הגיוני, למה לא? ואני אומר שלא ואני אוכיח את זה. קחו למשל את המצווה של שנת השמיטה. שבוע בפרשת בהר קוראים על שנת השמיטה. באה התורה ואומרת שש שנים תזרע שדך, שש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה ובשנה השביעית שבת שבתו נהיה לארץ, שבת להשם. סדך לא תזרע וחרמך לא תקצור, את ספיח קצירך לא, ת... לא ת... תקצור ואת ענבי נזרעך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ, לכאורה הגיוני מאוד, מה בן אדם זה בהמה? בן אדם זה חמור? צריך לנוח, עבד שש שנים, מגיע לו שנת ש... איך זה נקרא היום? שנת שבתון. אבל מי שיודע, מי שלמד גמרא, רואה את זה. פעם בחקלאות העתיקה לא היו זורעים כל שנה, היו זורעים שנה ומובירים שנה. מה זה מובירים? מלשון בור. נותנים לאדמה להתאושש. מה שעושים היום זה, א', מדשנים, ב', מחליפים כל הזמן את מה שזורעים. למשל, שנה אחת עשית עגבניות, שנה הבאה אתה עושה בוטנים, שנה הבאה אתה עושה... כל פעם לקחת חומרים אחרים מתוך האדמה, ועוד שמוסיפים דשנים. בחקלאות העתיקה... פשוט היו נותנים לאדמה חופש שנה. זה נקרא מובירים את האדמה. נותנים לה להיות בור. אם ככה, אז כמה שנים אני יכול לזרוע? כמה שנים אני יכול לזרוע? ראשונה אני זורע, שנייה זה בור. אז רגע, שלישית אני זורע, רביעית זה בור. חמישית אני זורע, שישית זה בור, שביעית זה שמיטה, נשאר לי שלוש מתוך שבע, ככה אפשר להתפרנס? זה הגיוני? קח את השבת, לכאורה הדבר הכי הגיוני בעולם. למה? אתה רואה שכל הגויים העתיקו את זה מאיתנו. בן אדם צריך לנוח פעם בשבוע. יפה, אבל אני הרי חקלאי. ואני... על הטרקטור ביום שישי, והחזאי מודיע שביום מוצאי שבת ירד גשם, אני חייב לגמור את הזריעה. לפני הגשם. ומה קרה? <laughs> עוד מעט שבת. ויש לי פה עוד עשרים שעות עבודה. ואז אני הולך לרב, אני אומר לו, כבוד הרב, אפשר לדבר איתך בארבע עיניים? אולי אתה יכול קצת להקל עליי קצת, הפעם הזאת תן לי לעבוד בשבת, מבטיח לך במקום זה ראשון, שני, שלישי, אני לא אעשה כלום? הרב יסכים. שום רב בעולם, אלא אם כן הוא גוי גדול עצום ורב. אלא אם כן הוא גם תבן, גם מספור, רב עימנו. אבל אם הוא רב נורמלי, קונבנציונלי, הוא לא ירשה לי. אז אני הולך להפסיד את כל העונה בגלל יום אחד ואתה קורא לזה הגיוני? והתשובה היא, התורה היא לא הגיונית בקטע של ההיגיון שאנחנו קוראים היום היגיון. היום היגיון זה אחד ועוד אחד שווה שתיים. ההיגיון של התורה הוא אחרת לגמרי, ההיגיון של התורה אומר שאנחנו צריכים לשמור את המצוות והקדוש ברוך הוא נותן שכר ונותן עונש, כלומר א', קיים ריבונו של עולם, ב', הוא ציווה והוא מבקש שנשמור את מצוותיו, ג', הוא יודע מה שנעשה, ד', הוא נותן שכר ועונש, זה ההיגיון של התורה. ואז אומרת התורה תעשו שמיטה ואנחנו אמרנו מה שמיטה, מי שמיטה, מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. מה עונה הקדוש ברוך הוא? אל תדאגו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. מה כתוב כאן? אומרים חז"ל, אם אתה תשמור שביעית, אתה יכול לזרוע כל שנה. אתה שומע? שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. אין בעיה, זרה שש שנים. והאדמה תיתן. ובשנה השישית היא תיתן פי שלוש. ולציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. עכשיו בואו נעשה חשבון. אני זורע שנה ראשונה, והאדמה כמו פנתרי אחרי שנת שמיטה. מה זה נותנת? שנה שנייה, והיא נותנת. שנה שלישית, רצוף, והיא משתדלת. שנה רביעית רצוף, היא עושה כל מאמץ. ואז בשנה השישית, כשהיא זכותה עד הסוף, עכשיו היא תיתן פי שלוש. מאוד הגיוני, נכון? מה התשובה? מה אתה מחפש היגיון? ההיגיון הוא שתשמור את המצוות, והקדוש ברוך הוא הולך איתך. זה ההיגיון. אותו הדבר לגבי שבת. רגע, אני הולך להפסיד עונה שלמה בגלל יום אחד? אומרת התורה, מה אתה מדבר שטויות? שבת היא מקור הברכה. אנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא, הוא הולך איתנו. היום היחיד בשבוע שבו אסור לנו לעבוד בשביל כסף, אסור לנו לדבר על כסף, מודעות פרסומת זה מוקצה, ואז אומרים לך, זה היום שבו אתה מרוויח כסף, אתה שומע? איך זה נשמע? לגמרי לא הגיוני. אבל זה ההיגיון של התורה. אנחנו עושים מה שהקדוש ברוך הוא רוצה והקדוש ברוך הוא נותן לנו דרך אגב שבת זה זכר או נקבה? לכאורה שבת המלכה זה נקבה אבל מצד שני רצה ואחליצנו השם אלוקינו במצוותיך ובמצוות יום השביעי השבת הגדול והקדוש הזה, הזה זכר מצד אחד ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם מצד שני אם תשיב משבת רגליך, לעשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג לקדוש השם מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך. ממצוא חפצך ודבר דבר. אז זכר או נקבה? התשובה היא כתוב בספרים הקדושים, זכר ונקבה לא קשור בכלל לבן או לבת. זכר זה מי שמשפיע. נקבה זה מי שמושפע. יכול להיות שניהם בנים, שתיהן בנות. ‫אז המשפיע לעולם יקרא זכר, המושפע לעולם יקרא נקבה. לפי זה, שבת זה זכר או נקבה? לכאורה, תגידו זכר, כי היא הרי מביאה את הברכה. כן, אבל בעצם, שבת, אנחנו לא מבשלים ולא עובדים בשביל כסף. אז אם ככה, מאיפה יש לנו מה לאכול בשבת? התשובה היא כי עובדים ביום חמישי ומבשלים ביום שישי. אז השבת כן מושפעת. אבל אומרים חז"ל לא. תדע לך שכל הברכה באה לעולם רק משבת. איך זה הלשון של הזוהר? כל ברכאן דלאילה וטטה. הברכות שלמעלה של ולמטה, כולם מתברכים מיום השבת. יוצא שגם מה שעבדתי בחמישי וגם מה שבישלתי בשישי, זה הכל מתברך מהשבת. אז השבת היא רק זכר למרות שהיא נראית כאילו היא נקבה. איך אמר את זה רבי שלמה אלקאבץ? לקראת שבת לכו ונלכה כי היא, היא זה נקבה, מקור הברכה, מקור הברכה זה זכר, אז הוא סתר את עצמו מניהו ביה, לא, הוא בא להגיד לנו אל תסתכלו ואל תתבלבלו, זה לא נקבה, זה זכר, גם מה שאתה אומר לי אבל בישלתי ביום שישי, נכון, זה מתברך מהשבת, גם מה שעבדתי והרווחתי ביום חמישי, זה מתברך מהשבת, הבנת? אל תסתכל שזה נקבה, זה רק זכר. כל ברכאן דלעילה וטטה. כולם מתברכים מיום השבת. עכשיו, איפה ההיגיון של זה? אני לא עבדתי, וזה היום שאסור לי לעבוד בשביל כסף, וזה היום שאסור לי לדבר על כסף. זה היום שאני מרוויח? כן, זה ההיגיון של התורה. נראית אולי נקבה, באמת היא הזכר. דרך אגב, פה בבני ברק היה, היה יהודי שקראו לו הרב הומינר. הוא היה מנהל ישיבה של רוז'ין. הוא היה נוסע לצרפת לגייס כסף הרבה פעמים, ויום אחד התברר לו שיש שם אנשים שהם יהודים טובים מאוד, אבל עמי ארצות לא יודעים את ההלכה. החנות שלהם פתוחה בשבת. אז הוא התחיל לדבר ולהסביר את ההלכה שאסור, והוא הצליח להשפיע. יום אחד התברר לו על יהודי שאצלו הוא מתארח, שהחנות שלו פתוחה בשבת. אז הוא אמר לו, תשמע, זה לא יכול להיות, אתה חייב לסגור. אז הוא אומר לו, אבל הרב, אני לא יכול, תאמין לי, אני... אני הרי לא מחלל שבת, אני בבית כנסת. אבל, אבל החנות שלי זה ג'ולרי, זה, זה תכשיטים, יהלומים, אנשים קונים רק בשבת. אמר לו, תאמין לי, אם השולחן ערוך היה שלי, הייתי בשמחה מתיר לך. אבל השבת היא לא שלי. משה רבינו קיבל את זה מהקדוש ברוך הוא, נתן את זה לנו. רבי יוסף קארו כבר כתב את ההלכות, והרמו... הוסיף מה שהוסיף, ושניהם נפטרו, אין עם מי לדבר, מה לעשות? ‫בוא נעשה עסק. אתה יודע כמה אתה מרוויח כל שנה יש לך מאזן? יופי. מעכשיו, מהשבת הזאת, אתה סוגר את העסק, סוף השנה תעשה מאזן, אם הפסדת, תפתח עוד פעם. אני אומר לך שלא תפסיד, אבל לא משנה. אם תעשה מאזן ותראה שהפסדת, תפתח. ההוא לא הייתה לו ברירה, הוא נאלץ. ומתי נודע הסיפור הזה? כשהרב אומינר נפטר, ההוא בא מצרפת לנחם את הילדים שלו פה בבני ברק והוא אומר להם, אותה שבת לא הייתה לי מנוחה. הרגשתי רע, אני מפסיד. יום ראשון רצתי, פתחתי את החנות, כמה שעות אחרי שפתחתי נעצר אוטובוס עם תיירים יפניים. המלוכסנים האלה נכנסו, לא השאירו פריט בחנות. לא עשיתי מאזן, כי אני כבר ידעתי שמה שהרווחתי באותו יום ראשון לא הרווחתי בחיים שלי. ואז הוא אמר להם, ואבא שלכם לא ידע, זה שהייתה לי עוד חנות, שאותה לא סגרתי באותה שבת, כי אני, הוא לא הכריח אותי. אבל אחרי אותו יום ראשון, מהר סגרתי, כי אני כבר הבנתי שהיא מקור הברכה. היא אולי נראית כמו נקבה, אבל באמת, היא זכר. ועכשיו בואו נגיע לנקודה העיקרית. אחרי שהבנו את כל זה, אז תגידו לי את האמת. בני ישיבות, אברכי כוללים, זכר או נקבה? משפיע או מושפע? והתשובה היא כמובן, זכר, לא אנחנו מה... רבותיי, אני אגיד לכם, הייתי פעם, נסעתי לברזיל להגיד דרשות, במטוס כבר פגשתי ראשי ישיבות שנסעו לשם לגייס כסף. כשהגעתי לשם פגשתי יותר ראשי ישיבות וראשי כהנלים ממה שאני מכיר בארץ. וכולם עושים ככה, הב הב. זה זכר או נקבה? התשובה היא זה נקבה. אז מה הם מושפעים? התשובה היא לא. תלמיד חכם הוא בדיוק כמו שבת, נראה כמו נקבה, באמת הוא הזכר. אומרת הגמרא במסכת יומה בדף ע"א, כתוב בפסוק עליכם אישים אקרא, אומרת הגמרא, מה זה אישים? אלו תלמידי חכמים שנראים כנשים ועושים גבורה כאנשים. למה הם נראים כנשים? שואל הבן איש חי. לכולם יש זקן. אומר הבן איש חי, לא. הם נראים כנשים כי הם יושבים בכולל והם לא מרוויחים כסף וצריכים לעזור להם ואשתו יוצאת לעבוד והראש כולל יוצא לחפש בכל העולם כסף, אז כנראה זה מושפע. אי זה רק נראה ככה תלמיד חכם ומבחינת שבת. באמת. הם עושים גבורה כאנשים כל הברכה שיש בעולם בעמיהם. <קק> לפני שלושים שנה היה מעשה נורא פה בבני ברק. היה זוג שעשרים שנה אחרי החתונה היו בחוץ לארץ, לא נולדו להם ילדים. תבינו, עשרים שנה אחרי החתונה בלי ילדים זה אומר שחברות שלה מה, מהבית ספר כבר עושות בריתות לנכדים. ואז הם החליטו לעלות לארץ ישראל כי ארץ ישראל כתוב בגמרא, ורש"י מביא את זה בחומש. ארץ ישראל סגולה לילדים, אז הם עלו לארץ. והיו פה שלוש שנים ולא קרה כלום. ואז הגיע ידיד שלהם מחוץ לארץ ופגש אותם, ושאל אותם מה נשמע וזה, והם אמרו לה, השם מן עזור מרע. מצפים לרחמי שמיים. אמר להם, די, די, תקבלו את זה שאין לכם ילדים, די, 23 שנה אין, עכשיו פתאום ייוולד, די, תקבלו את זה. עכשיו, למה הוא אמר להם את זה? מה אכפת לו שיצפו? הוא רחם עליהם, ראה את האומללות, את האכזבות. די, שיקבלו את זה. חזר לחוץ לארץ, אומר לאשתו, את שומעת פגשתי אותם וכך אמרתי להם. אומרת לו אשתו, ולמה אתה חייב לדחוף את האף שלך בכל מקום? אמר, זה נקרא לדחוף את האף? ידידים טובים, ידידים טובים, היית צריכה לראות את האומללות, די, שיקבלו את זה, שיפסיקו להתאכזב. אומרת לו אשתו, אבל אולי כן ייוולד להם. אמר, מה, גם את מתחילה? 23 שנה לא נולדו, עכשיו ייוולד? אמרה לו, אני יודעת, אולי. אמר, את יודעת מה, אם ייוולד להם? אני סוגר את העסקים שלי, עולה לארץ, נהיה אברך כוילל, בסדר? והיא אמרה לו, כן, בסדר. ועברו עוד שנתיים ונולדו להם תאומים בן ובת. פה בבני ברק, וכל העולם היה בהיי. עשו ברית כמו חתונה? רק יהודי אחד נכנס ללחץ. עלה על המטוס הראשון, הגיע לרב חיים קנייבסקי, אומר לו, כבוד הרב, ככה היה המעשה וככה אני אמרתי, עכשיו מה אני אמור לעשות? אמר לו רב חיים, מה שאמרת, זה נדר. אז הוא אמר, אבל הרב, אולי אני אעשה התרת נדרים? אמר לו, אי אפשר. זה נדרי מצווה, ונדרי מצווה אין להם היתר. אין להם מטרה. <אז> לשבת ללמוד זה מצווה. אז אתה לא יכול להתיר את הנדר. אמר הרב, אולי אני אעשה שליח. באמת, אני אקח בן אדם שישב בכולל, אני אסדר אותו, אני אשלם לו מכף רגל עד ראש. אמר לו רב חיים, שליח זה רעיון טוב, אבל למה בכוילל? שב אתה בכולל, תעשה שליח בביזנס. ואז אמר לו רב חיים, מי יודע? מי יודע אם לא כל מה שנולדו להם ילדים זה כי אתה נדרת שתשב ללמוד? אתם שומעים רבותיי? לא מדובר על רבי שמעון בר יוחאי שישב ללמוד, לא על רבי עקיבא. יהודי, יהודי יושב ללמוד, הוא עכשיו פוקד עקרות. הוא עכשיו מרפא סרטנים, הוא עכשיו מפוצץ מחבלים. זה אומר רש"י, אמור אל הכהנים בני אהרון, בני אהרון, לא בנות אהרון. מה עושה הכהן? הוא לא עובד, אין לו חלק בארץ. ממה הוא חי? מתרומות. אה? זה נקבה זה, מושפע. אומר לך רש"י לא, לא, זה בני אהרון, זה לא בנות אהרון. רבי שמעון בר יוחאי ישב במערה, מי ראה אותו? מי יודע שהוא קיים בכלל? אומר לך רבי שמעון, אני יכול לפתור את כל העולם כולו מנהדים כולנו יודעים תורתו מגינה עלינו אז, מאז ועד היום הזה, אבל איפה הוא? הוא לא, הוא לא ניהל ממשלות, הוא לא אה, עשה קואליציות, הוא לא ישב בבית המשפט, מה, מה, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא למד תורה. וכשיהודי לומד תורה הוא הזכר הכי גדול, זה בני אהרון, זה לא בנות אהרון. כשיהודי לומד תורה הוא משפיע ברכה על כל העולם. אני אספר לכם עוד סיפור אמיתי לגמרי. חבר שלי, יום אחד צלצולו אליו מאיזה מקום בארץ, ואמרו לו, תשמע, יש כאן בחור, משפחה בעלת תשובה, הוא צריך לבוא ללמוד בבני ברק, בישיבה קטנה, ואין פנימייה, אולי הוא יכול לישון אצלכם. הסכימו. ישן אצלם כמה שנים, שלוש שנים. אחר כך הלך ללמוד במקום אחר, ודי. עברו שנים, הוא לברוך השם למד טוב, התחתן טוב, אבל כמה שהוא מצליח ברוחניות, בגשמיות המצב שלו בדיוק הפוך. אין לו כלום. אין לו כלום. וכל מה שהוא מקבל בכוילל, הוא משלם שכירות. מה נשאר לו לאכול? כלום. אז... אותו חבר שלי גם נותן לו כל חודש איזה סכום שיהיה לו בשביל לחם וחלב. בקיצור, יום אחד אומר לו החבר, אבל למה אתה לא קונה דירה? מה שאתה משלם לשכירות, שלם למשכנתה. לפחות תישאר לך דירה בסוף. והתשובה היא כמובן, הרי הבנק נותן רק 60% מערך הדירה את ההלוואה. כך שהוא לא יכול, לה... מאיפה הוא יביא? הוא ישיג דירה במיליון, הוא צריך להביא 400,000 מהבית. ישיג דירה ב-800,000. מאיפה הוא יביא? בקיצור, זה המצב. עד כאן חלק ראשון. חלק שני, אותו חבר שלי, הוא חי ממשכורת ויש לו אה, משפחה והוא גם חיתן כמה ילדים ככה שהוא מלא חובות כרימון ויש לו עוד כמה ילדים לחתן שהוא גם צריך לחסוך. בקיצור, חיתן אה, בת לפני כמה שנים ולא נולדו שם ילדים. הלכו לבדוק אצל רופאים והתברר ש... הרופאים אומרים, אין שום סיכוי, האיש לא יכול להוליד. אין שום סיכוי. אפס. נו, נו, הלכו לרבנים, לצדיקים, לבקש ברכות וזה, אבל צרה היא צרה. ואז יום אחד הגיע לידיים של החבר שלי הזה, בלי קשר למשכורות הרגילות שלו, הגיע אליו 200 אלף שקל. והוא אומר לאשתו, יש לנו מה לעשות עם 200 אלף שקל. אבל אנחנו צריכים נס. ומי יכול לעשות לנו נס אם לא התורה הקדושה? בואי ניתן את זה לאותו אברך, כדי שיהיה לו להתחיל לקנות דירה, והקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, בזכות התורה. אבל 200 אלף שקל זה לא מספיק. אז הוא הלך לעוד חבר שלו עשיר, אמר לו, תראה, לך יש בת ובן... שכבר מתחילים להיות, להתבגר ותקועים בשידוכים. חסר לי פה 130 אלף שקל, תן לי, והזכות תהיה גם בשבילך. הוא נתן לו על המקום. ובחודש ניסן תשע"ז העבירו לאברך הזה 330 אלף שקל. בחודש סיוון הבת הייתה מעוברת. בקיץ הבת שלה הוא התחתנה, אבל בינתיים האברך הזה לא קנה דירה כי במקום שהוא גר הוא לא מצא דירה, באזור הדתי. בינתיים בחודש שבט תשע"ח היה ברית מילה אצל הבת הזאת ואז האברך הזה הודיע שבשעה טובה הוא מצא דירה. אחרי תשעה חודשים הבת הזאת ילדה עוד בן ואותו השני, גם הבן שלו התחתן אז עכשיו אני שואל, מי פה השנורר? מי פה המקבל? מי פה הנותן? האברך הזה קיבל 300 אלף שקל אבל מה הוא נתן? זה בני אהרון, זה לא בנות אהרון יכול אדם לשאול, אבל מה הוא תורם לעולם? מה הוא תורם? את כל מה שיש בעולם הוא תורם. זה שבעיניים שלנו לא רואים, נו אז מה? גם שבת אנחנו לא רואים. אבל שבת היא מקור הברכה. רבי שמעון בר יוחאי בא ואומר, יכול לי לפתור את כל העולם כולו מן הדין. אני יכול? איך אתה יכול? אתה שוכב בתוך מערה. התשובה היא... העולם שאנחנו רואים בעיניים זה דבר אחד, העולם האמיתי נמצא בשמיים. שם מתנהל הכל עם זכויות, עם זכר ועם עונש. שם הכל מתנהל בהשלכה פרטית. ומי מאיתנו לא יודע שרבי שמעון בר יוחאי יכול לפטור את כולנו מן הדין. על מה אנשים, מיליונים אנשים רצים שם כל שנה? כי כולם יודעים, זה הצדיק. אמרנו אז מה אם הוא צדיק? התשובה היא, הוא כל העולם, תורתו מגן לנו. אנחנו השנה, בגלל הקורונה, לא יכולים ללכת לרבי שמעון בר יוחאי. אפילו לבתי כנסת שלנו ביום יום אנחנו לא יכולים ללכת בינתיים. ולרבי שמעון בר יוחאי בכלל לא יכולים. אבל את התורה של רבי שמעון בר יוחאי אנחנו יכולים. את הכבוד ללומדי תורה אנחנו יכולים, את האהבה לתורה אנחנו יכולים, את חינוך הילדים שלנו אנחנו יכולים. ובזה אני רוצה להגיד עוד הערה אחת קטנה. אני שמן, לא מהיום, מאז שנולדתי, נולדתי חמש כאילו. אבל המוהל אמר שזה הקטן גדול יהיה והברכה הצליחה. כמה פעמים בחיים שלי כבר הייתי אצל דיאטנים, זה, אתה תאכל בבוקר מלפפון, ובערב תאכל עגבנייה, ובאמצע תאכל פולקה של עוף. ואני שואל אותו, את זה אוכלים לפני האוכל, את הפורמולה הזאת, או אחרי האוכל? מה אתה שמן, חצוף? טוב, אני בא הביתה עם כל ההחלטות הכי טובות, ואני באמת רוצה לעשות דיאטה, אבל קרה אסון, מה קרה? מישהו קנה חבילה רוג הלך טרי עם ריח דיאטטי. ואני יודע שכל רוגלה כזה זה 200 קלוריות, אבל מצאתי שם אחד בחצי גודל. אז אכלתי את החצי הזה, ועבירה גוררת עבירה, נגמרה החבילה. אני בא אחרי חודש להישקל, הוא אומר לי, ירדת 60 גרם, מה אתה חושב זה טיפת חלב? שמן! אני הולך הביתה, עוד פעם מחליט, אני עושה דיאטה. קנו עוד פעם רוגלך, אני אוכל או לא? התשובה היא ודאי שכן. אתם יודעים למה? הוא הצליח לשכנע אותי שאני שמן. אז למה להיות גם שמן וגם רעב? אם אני שמן, לפחות תן ליהנות מהחיים. מה כן היה יכול לעזור לי? אם מישהו היה פוגש אותי בדרך ואומר לי, וואי, איך ירדת יפה, איך עשית את זה, כל הכבוד. וואו, אתה נראה משהו. לא צריך רוגלח, לא צריך בורקס, לא צריך גלידה, למה? בואו אני ירדתי, חבל על קלקל, אה? שימו לב, רבותיי, אנחנו, את הילדים שלנו, באמת מוכנים לעשות כל דבר. כדי שנצליח איתנו, אבל זה צריכים לדעת. מצעקות לא יוצא שום חינוך. אתה צועק על הילד, אז למה אתה כזה נאחס? הוא מבין, אתה יודע מה, אם אני כזה לא יוצלח, אז למה להתאמץ? הרי אנחנו מבקשים מהילדים שלנו כל הזמן דיאטה. בלילה הוא רוצה להמשיך לקרוא, מכבים לו לא את לא, העולות, תלך לישון. בבוקר הוא לא רוצה לקום, לא, תקום. בצהריים הוא רוצה לשחק, לא, עכשיו תעשה שיעורי בית. כל היום זה דיאטה. כל היום. ואתה מצפה... שתגיד לו שהוא לא שווה כלום ואז הוא יעשה את הדיאטה? אין סיכוי. אתה רוצה להצליח? תן לו להרגיש שהוא שווה. תעודד אותו, תן לו כוח, הוא יוכל להתמודד. ילד הולך עם אבא להתפלל. הוא לא יתפלל כלום. הוא לא יתפלל כלום. מה אבא עושה? טיפש, תתחיל כבר להתפלל. אתה יודע מה יקרה? עכשיו הוא ישנא גם את הקדוש ברוך הוא, גם את הבית הכנסת וגם את הסידור. כי בגללם הוא קיבל צעקות. שכל, תבנה לו את המבנה הש... שמסביב, את המעטפת. איך התפללת יפה היום? איך התפללת יפה? עכשיו, מה הוא קולט? אני מתפלל. יבוא יום שהוא גם יקבל שכל ויבין מה זה תפילה. והוא הרי שייך לעולם של תפילה, כי הוא מתפלל כבר מגיל חמש. אז למה שהוא לא יעשה את זה? אתה צדיק, אתה... מיוחד, אנחנו גאים בך. עכשיו, זה לא משנה מה באמת. המעטפת נבנית עכשיו. אני שייך לעולם של שבת, לעולם של תורה, לעולם של תפילה. יבוא יום וגם יקבל את השכל, הרי גם אנחנו בגיל הזה לא התפללנו. מה, אני לא זוכר את עצמי הופך דפים בסידור לפי איך שאבא שלי הופך. אבל, תמיד ידעתי שאני מתפלל. אז יום הגיע שגם ידעתי מה זה להתפלל, אז אני מתפלל. מה, כל הפרטים של שבת ובלי זה לא תיתן לו שום מחמאה? הרי תגיד לו שהוא שומר, תגיד לו שהוא נהדר, תגיד לו שהוא ירא שמיים. יבוא יום שהוא גם יבין מה זה והוא ייצוק את התוכן לתוך הירא שמיים הזה. הוא ייצוק את התוכן לתוך השבת הזאת. הוא ייצוק את התוכן לתוך התפילה. תן לו את הכוח, הוא יוכל להתמודד. תבוא אליו כל היום בביקורת, רק מרידה תקבל מזה. כי אם אני ממילא לא שווה... ‫אז למה לי להתאמץ? ‫אומר רבי שמעון בר יוחאי, ‫ואם שניים הם, אני ובני מהם. ‫ומה עם זה אחד? ‫אין, אני בלי בני, לא קיים. ‫תורתו של רבי שמעון בר יוחאי. ‫היא מגינה עלינו. ‫בדרכו אנחנו רוצים ללכת. ‫רבי שמעון בר יוחאי ‫קבור במירון. אבל התורה שלו לא נקברה בשום מקום. היא נמצאת איתנו יום-יום, אנחנו לומדים אותה דף אחרי דף בש"ס. רבי שמעון אומר, רבי שמעון פותר, רבי שמעון, ובזכותו, תנא האלוקי רבי שמעון, ובזכות בנו רבי אליעזר שהיו במערה, ובזכות צער המערה שהם החשיכו ללמוד תורה גם בצער, בזכותם נזכה. שהקדוש ברוך הוא יפדה אותנו מכל רע. נזכור, הם בני אהרון, הם לא בנות אהרון. הם התומכים של הכל העולם. מי זה הם? זה רבי שמעון ובנו, זה לומדי התורה, בכל מקום שהם. עיני ראו, וכל מי שרוצה יכול לראות. הישיבות סגורות, הכוללים סגורים, והם לומדים בכל מקום. לא, זה לא כי מישהו מכריח אותם. אין עכשיו לא משגיח ולא ראש ישיבה ולא כלום. הם לומדים בכל מקום, תחת כל עץ רענן. הם בני אהרון. והם וזכותם מגינים עלינו. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. ובתוכם לעובדיה סעדיה בן שרה. אני רוצה לספר משהו מעניין. הסעדיה הזה, הוא גר בצרפת בפריז, הוא רופא, והוא חוץ מהכל עושה מצוות. חלק מהמצוות שהוא עושה זה שהוא עוזר לתרגם ספרים. יש לו ידיד שקוראים לו אברהם אבכסרה, שאני מכיר אותו, והם ביחד משיגים כספים כדי לתרגם ספרים לצרפתית. בין השאר, גם את הספרים שלי, מתוק האור, גם תרגמו. מצלצל אליי לפני חודש וחצי בערך אברהם אבחסרה ואומר סעדיה חולה מאוד, קורונה, גם אימא שלו הוא סעדיה בן שרה, האימא שרה נפטרה וסעדיה מורדם ומונשם כבר המון זמן, מצב מאוד קשה ובשבוע שעבר הוא צלצל ואמר לי דבר יפה הוא אומר הם צלצלו לרב חיים קנייבסקי שהם רוצים להוסיף לו שם לרפואה. אז הנכדים אמרו, תשמע, רב חיים הוסיף בדרך כלל או רפאל או חיים. אז אם הוא ישאל מה מעדיפים, אז הם אמרו רפאל. בסדר? מצלצלים אחרי זה. נו, מה אמר רב חיים? רב חיים אמר להוסיף עובדיה. <laughs> בדרך כלל הוא לא אומר את זה. בדרך כלל הוא לא אומר את זה. הפעם אמר להוסיף עובדיה. אז בסדר, הוסיפו עובדיה. מה מתברר? ‫רב חיים כמובן לא יודע שום דבר, והוא אמר עובדיה בלי קשר לכלום, אבל אותו עובדיה סעדיה בן שרה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה ‫בתוך שהחולה ישראל, הוא, כמו שאמרתי, משלמים לאנשים לתרגם ספרים, אבל הוא החליט שאת החיים של הרב עובדיה, ספר על החיים של הרב עובדיה, הוא רוצה לתרגם בעצמו. לקח לו שנתיים וחצי, הוא תרגם ספר מאנגלית לצרפתית, ספר של 660 עמודים. הוא סיים את זה ופרסם את זה. ועכשיו פתאום, בלי לדעת כלום, רב חיים קניאמסקי אומר, תוסיפו לו עובדיה. זה הסיפור. יהי רצון שזכותם של כל הצדיקים תעמוד לנו, לכל עם ישראל, לחיים טובים ולשלום, לשמועות טובות ולבשורות טובות, אמן ואמן.